שלום לכולם, כיף להיות פה אחרי שהייתי ניצב בשולחן הדיקנים שם מאחורה בטקס מצטייני דיקן הנשיא. מושיבים את כל הדיקנים בתור הציצים יפים, מלבישים אותם יפה, ואנחנו יושבים מאחורה ורואים הכל מאחורה. את הסרטים אנחנו לא רואים, רק מאחורה את הגבות אנחנו רואים, ואין לי שום דרך להגיע לאירוע הנפלא הזה, כי אני לבוש חנות בגלימה, ואני אמור לרדת בשיירה מלכותית בסוף האירוע. וזה קרה רק עכשיו, אז בגלל זה התעכבנו קצת. נתנו לי את הכבוד לפתוח את האירוע, כמעט. אז שלום לכולם, ערב טוב. הורים, בני משפחות, בוגרים, מרצים ואורחים יקרים. השנה, כמו שבני אמר, מסיימים את לימודיהם 362 בוגרים ובוגרות. ברכות לכולכם על ההישג הנהדר, וברכות לסביבה התומכת שלכם, הורים ובני זוג, שבלעדיהם קשה שבעתיים להגיע להישגים שכאלה. זכורה לי היטב ההרגשה שהייתה לי בשנה הראשונה שלי במסלול הנדסת מחשבים בטכניון, שהיה אז בחיתוליו. איך לכל הרוחות הצליחו להחביא ממני את כל המקצועות היפים והמעניינים האלה בזמן לימודיי בתיכון. הדיוק שבהוכחה המתמטית, העומק של הבנת הפיזיקה, והקסם שבהפיכת בעיה לאלגוריתם לביצוע. הכל היה מדהים בעיניי. הוקסמתי. מקווה שגם אתם. בחרתם ללמוד מדעי המחשב. זה נושא לימוד חובק עולם. פנים רבות לו. תוכנית הלימודים הציגה לכם את הפנים הרבות ומאפשרת לכם גם כעת לבחור ולהתמקד במה שמושך אתכם ביותר. אבל את הבסיס לכל כיווני ההמשך רכשתם כבר בלימודי התואר. המשמעותי שתוכלו לעבוד במגוון עצום של תחומים, וגם תוכלו לאורך השנים לשנות דגשים ולהרחיב את הידע שלכם לבדכם. המקצועות שלמדתם יאפשרו לכם מעבר נוח בין תתי התחומים בהם מדעי המחשב כבר משפיעים וישפיעו בעתיד. הביקוש ליכולות שצברתם כאן בלימודים הוא אינסופי. אין היום תחום שאינו נושק למדעי המחשב. מרכזי מחקר בינלאומיים בתחומי הפיננסים, החקלאות, הרפואה, תקשורת, ביטחון, וגם כמובן כל מתקני ההייטק הענקיים של מייקרוסופט, גוגל, אמזון, אנווידיה, IBM, אינטל ואין ספור חברות הזנק שקמות חדשות לבקרים, כולם משוועים לכם ולכן ורוטפים אחרי המצוינים שביניכם. במאמץ שהשקעתם בלימודים, ביכולות שרכשתם, הבטחתם לעצמכם עתיד טוב ובטוח. לא הקלנו עליכם את הדרך, דרשנו מכם ואתם קיימתם. הקפדנו על חינוך הנדסי מדעי הדורש לעשות את מה שלא ניתן לעשות, או נכון יותר, רק נראה שלא ניתן לעשות. תהליך לימוד כואב לכולם, אבל הכרחי. עמדתם בתהליך בהצלחה, כל הכבוד. אני מאמין שרבים ורבות מהבוגרים הגיעו ויגיעו לפסגות הגבוהות ביותר, למצב בו הם מקדמים לא רק את עצמם, לא רק את משפחתם, לא רק את הקהילה שלהם ולא רק את העיר שלהם, לא רק את המדינה שלהם, אלא גם מתאפשר להם קידום האנושות כולה באמצעים טכנולוגיים. כולי תקווה שתפנו את היכולות שלכם גם למשימה הקשה הזו של לעשות טוב לאנושות, להכווין את הטכנולוגיה בשכל ישר לכיוון של שיתוף, תקשורת הוגנת ומכבדת, לפתרון רעב בכל העולם ולהגעה עד השמיים בכל תחום ותחום. עלו והצליחו. באהבה רבה, מאיתנו בפקולטה.